רוי, מה אתה עושה? פרויקט בקפיצה, לא? לא קפיצה כזאת. בוא אני אראה לך. פרויקט קפיצה הידראולית. אז מה זה בכלל קפיצה הידראולית? קפיצה הידראולית היא תופעה מוכרת לנו מחיי היום-יום. למשל, כשפותחים ברז ניתן לראות הבדל בגובה המים בכיור. כלומר, בעקבות יציאת המים מהברז ופגיעתם בכיור, נוצרת התופעה כך שברדיוס מסוים יש גובה מים נמוך יותר וברדיוס גדול יותר יש גובה מים שונה, כאשר השינוי הוא מיידי. בנוסף, כדי שקפיצה הידראולית תתקיים, קיים ערך סף שהוא פרויד גדול מאחד. כלומר, האינרציה של הזורם גדולה מהכבידה. כדי להבין את התופעה יותר טוב, נעזר במשוואת ברנולי. על מנת לתאר את הקפיצה ההידראולית, נוכל להציב את הנתונים שלנו מכל צד של הקפיצה, כך שתתקיים המשוואה הבאה. כדי לפתור את המשוואה, נצטרך להיעזר במשוואת שימור המסה לאחר פיתוח קטן. כדי לדעת את V1, נשתמש בספיקה היוצאת מהברז, ועל ידי משוואת שימור מסה אינטגרלית, נחשב את המשוואה הבאה. כדי לפתור את המשוואה, נחשב את ספיקת המים היוצאת מהברז באופן הבא. 3, 4 ו... לפי הסרטון ניתן לראות שזמן מזיגת המים למכל לקח 3.91 שניות. בקירוב טוב ניתן להתייחס למכל כגליל, שאת נפחו אנחנו יודעים. וכך חישבנו את הספיקה. באמצעות הספיקה חישבנו את מהירות הנוזל שיוצא מהברז, Q2. באמצעות משוואת שימור המסה ניסינו לחשב את מהירות הנוזל בחלק הנמוך של הקפיצה ההידראולית, תוך ההנחה שרדיוס החלק הנמוך של הקפיצה הוא הרדיוס המדוד בפועל. Q1 שחישבנו הוא שווה ל-V1 ממשוואת שימור המסה הקודמת, וכעת באמצעות נוסחה שפותחה בהרצאה על בסיס משוואת ברנולי נגיע לביטוי הבא. בהתאם ל-V1 שחושב נמצא שיחס הגבהים הוא 13.189. במציאות קיבלנו שיחס הגבהים המדוד הוא 14! לסיכום, ניתן לראות שהתקבל טווח סטייה בין החישובים למה שיצא בפועל. ככל הנראה סטייה זו נובעת כתוצאה מחיכוך עם תחתית הכיור, השפעת מתח הפנים של הנוזל, השפעת כבידה שהזנחנו ביציאת המים מהברז. בנוסף לכך, שגיאות במדידה הנובעות מאי דיוק של כלי המדידה, שהשפיע על תוצאות הניסוי. גובה המים היה נמוך יחסית, דבר שהקשה על המדידה עם הכלים שהיו ברשותנו. אך למרות הכל, קיבלנו תוצאה שהיא יחסית קרובה ומתארת את המציאות בקירוב די טוב! הידעת, צפרדעים לא שותות מים כמו בני אדם, הן סופגות אותם דרך האור. כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, כל הילדים קופצים רוקדים, מרימים את הידיים גבוה לשמיים.